ברוכים הבאים לתוכנית הבישול החדשה שלי. היום יש לי תוכנית מיוחדת במינה. היום אני אלמד אתכם לבשל ברכב. כן, כן, ברכב. זה קל, זה פשוט וזה לוהט. בצק יש לנו רסק עגבניות. פשוט מגלגלים בתנועה כזאת, סיבובית, גבינה צהובה, בנדיבות, כל התוספות שאוהבים, תירס, זיתים, פטריות, ולרכב. חצי שעה ברכב ונחזור לבדוק. חברים יקרים, בקיץ הרכב הוא בדיוק כמו תנור. תבדקו טוב טוב ששום ילד לא נשכח מאחור. בכל קיץ יש עלייה חדה בתאונות של ילדים. מנעו את האסון הבא.